פותחים בנושאים הפוליטיים שבמרכז סדר היום. צחי כהן, שלום לך. יניר קוזין, שלום גם לך. אבי בוסקילה, מזכ"ל שלום עכשיו בהופעת בכורה אצלנו, שלום לך. שלום, שלום. ודוד בן ציון, סגן ממלא מקום ראש המועצה האזורית שומרון, שלום גם לך. שלום אורית. צחי, נתחיל איתך ועם ספיחי הנאומים של ברק ושל יעלון בסוף השבוע והתגובות שהיו, אבל התחדדו אולי במידה מסוימת היום לקראת ישיבת הממשלה. אנחנו לא מדברים רק על הספיחים, כי בסופו של דבר יעלון וגם אהוד ברק סיימו לדבר ביום חמישי בכנס הרצליה, ואז קיבלנו גם את התגובה הארוכה למדי של לשכת ראש הממשלה נתניהו, וגם תגובת הליכוד, אבל כמעט לא ראינו שרי ליכוד מתראיינים בעניין הזה, ואנחנו יודעים שכשהם רוצים לדבר אז הם מדברים, וזה קורה היום, אחרי ישיבת שרי הליכוד, לפני ישיבת הממשלה. אני לא יודע לאיזושהי הוראה מיוחדת לפחות שיצאה מלשכת ראש הממשלה ואמרה להם, חבר'ה, תצאו להגן, כי זה לא יגיד מי שרק אני אגן על עצמי. רוח המפקד משווה בישיבת שרינו. אז, אבל לא, שוב, אין איזושהי הודעה, ולפעמים גם ככה שולחים את הדידרוכים או את הבקשות, אבל ראינו את התגובות, חלק מהם גם ראינו, מרגב בתגובה טיפוסית למדי, שתוקפת את השניים, ראינו את השרים אקוניס, ובכלל שרי הליכוד ככה למצח, ינגב שתראים בסוף שבוע. רגב שלך את ברק לנמנם, היא אמרה, הוא מנמנם כל השנה, פעם בשנה הוא נזכר, הוא מופיע בכנס הרצליה, שילך לנמנם, אנחנו נמשיך לעבוד. נכון, ועכשיו ראינו אז את אקוניס, את מרגב מגיבים, לא ראינו את גלעד ארדן, לא ראינו את ישראל כץ, ולא בכדי נראה לי, ראינו את צחי הנגבי, וצריך לעשות הפרדה א' בין האנשים שמכונים, או גם בסוף הכוח שלהם בליכוד הוא בכיר יותר, לבין השרים שהכוח שלהם הוא קצת פחות, והם ניזונים יותר ממה שנותן או לא נותן להם ראש הממשלה נתניהו. זה קשור גם למאבקי כוח וגם למאבקים אישיים של חלק מהאנשים ואנשים בליכוד. שוב, הרבה פעמים כתבים פוליטיים, כשאנחנו מדברים עם אנשים בליכוד, אתה שומע ממישהו בפומבי דבר אחד ולא בפומבי דבר אחר, אז לכן גם אנחנו רואים את השינויים בתגובות מצד אנשי הליכוד. כן, יניר, בוא נדבר על הצעת המחליטים שמגיעה היום לשולחן הממשלה, כסף למתנחלים, שנעמד בסביבות 74-75 מיליון שקלים. כן, דבר. וגם תוספת למגזר החרדי, ככה רק בשורה אחת, ואחר כך נרחיב על כך. אוקיי, אז רק נגיד בשורה אחת, בהסכמים הקואליציוניים עם יהדות התורה, דיברו באמת על תוספות לישיבות או למוסדות התורניים, כפי שהם אומרים את זה, היה שם איזשהו משברון קטן, זה נפטר בסוף השבוע האחרון, והיום בממשלה זה אושר 80 מיליון שקלים לישיבות, עוד 80 מיליון שקלים, רק נאמר. זו תוספת על תקציב שעומד על כמיליארד 100 מיליון שקלים למוסדות התורניים. אבל זה נשים בצד, כי באמת הנושא היום הוא הסיוע המיוחד ליהודה ושומרון, כ-70 מיליון שקלים שמועברים מהסיבות, כפי שמתואר שם בהחלטה, מהסיבות הביטחוניות, בגלל המצב הביטחוני בחצי שנה ויותר האחרונים, יש צורך לחזק את יהודה ושומרון, ואז אנחנו קצת מונים את הסעיפים, והכנו איזשהו שקף שקצת מסביר מהם הסעיפים, חלק מהם, לא כולם. אז אנחנו מדברים ככה, קודם כל על 15 מיליון שקלים. מענק חד פעמי לרשויות, כתוב מענק חד פעמי בלי איזשהו הסבר בדיוק, הם אומרים ככה, המענק הזה, התקציב האמור יוקצה לרשויות המקומיות בהתאם לקריטריונים שיקבע משרד הפנים, לא מסבירים בדיוק למי ולמה, לפחות לא בהחלטה הזאת. עוד 12 מיליון שקלים למרכזי חוסן, אנחנו מכירים את מרכזי חוסן מיישובי עוטף עזה, זה מרכזים סוציאליים שנותנים טיפול סוציאלי פסיכולוגי בגלל המצב הביטחוני. עוד, ועכשיו אנחנו קצת עוברים למקומות שהם אולי טיפה יותר בשוליים מבחינת ביטחון גרדה, וחמישה מיליון שקלים מועברים לתיירות, פלוס 20% מענק לבניית מלונות ביהודה ושומרון, קצת פחות קשר ישיר לביטחון, ועוד תוספת אחת שהסתכלנו, 2 מיליון שקלים, תגבור פעילות בתחומי הקהילה. אני לא יודע בדיוק איפה זה פוגש את עניין הביטחון, אבל בתוך כל העניין הזה מועברים הכספים האלה, כשכל המשרדים נדרשים לתקצב, יש גם, אתה יודע, תוספות בהטבות במס וכן הלאה. בעצם אנחנו רואים כאן איזשהו תהליך של העדפה של יהודה ושומרון, החלטה שכבר התקבלה בתחילת הקדנציה של הממשלה, עדיפות לאומית גם יישובים בתוך יהודה ושומרון, וכך רואים בהחלטה הזאת עוד כספים שמועברים כן, לשם. ויש גם, נדמה לי, תמריץ לעסקים קטנים. נכון, יש גם תמריץ לעסקים קטנים, שגם שוב פעם אנחנו רואים זה איזשהו מעגל אולי רביעי וחמישי של המצב הביטחוני, כן, שכנראה... מה הקשר בין הטרור, מה הקשר הישיר בין הטרור לבין עסקים קטנים, כי... בסך הכל יש עוד מקומות בארץ שהם מקומות שנפגעו כתוצאה מ... רק נאמר שבהחלטה באמת נדרשו לעניין הזה שבעוד מקומות הטרור פגע, אבל אומרים ביהודה ושומרון הטרור פגע בצורה חזקה יותר משאר המקומות, ולכן הם זקוקים לתמיכה הזאת. כן, נראה לי שהיה איזושהי תוספת בזמנו לירושלים, לירושלים ותפעזה היו בזמנו.
כן, דוד בן ציון, אתה יכול לפרט קצת יותר לאן הולך הכסף? קודם כל, באמת, כמו שצחי יאיר, יש מקומות נוספים שקיבלו את ההטבה הזאת, וטוב שכך, כי כמו שאת יודעת, תורית, מדינת ישראל כבר תקופה ארוכה ניצבת מול גל טרור, שאין ספק שמרכזו זה יהודה ושומרון, אבל יש זווית נוספת בירושלים, חזית חזקה מאוד. הטיעון הזה, אגב, שזה יהודה ושומרון, תלוי מה אתה רוצה להגיד. לפעמים אומרים, הנה, תראו, זה לא יהודה ושומרון, זה קורה בכל הארץ. אני אגיד לך בדיוק. הטרור מכה בכל הארץ. עם הנתונים. עם הנתונים קשה להתווכח, אין ספק שכשאשתי נוסעת מדי יום בציר חוואר בדרך ללון מורה, ומדי יום נזרקות אבנים על הציר הזה, יש לזה השלכה על אשתי ועל עוד מאות ואלפי מתיישבים שגרים ביהודה ושומרון, או עם אבי שנוסע לקריית ארבע עובר דרך אל ערוב וחוטף אבן, זה אותו דבר, וזה נפח, אורית, שלא קיים בשום מקום במדינת ישראל. יפה כתב אתר וואלה, ואני מצטט כי בדרך לפה הבאתי את זה, שזה המענק המנהלי המוצע ישווה לראשונה את המענק הניתן ביישובים בתוך הקו הירוק, כי באמת באמת ישנה העדפה טובה ונכונה של מדינת ישראל למקומות שנפגעים מבחינה ביטחונית, ופעם ראשונה מתוקן עוול היסטורי שסוף סוף באופן חד פעמי, מקבל יהודה ושומרון את אותו נפח שמקבל גם הצד השני של הקו הירוק. אבל מה יעזור לרעייתך שעלולה לספוג אבנים בדרכה לעבודה או בדרכה הביתה מתוספת לתיירות? זהו, אז אני רוצה באמת להמשיך את דבריו. באמת הקשר הוא לא קשר ישיר לביטחון, כלומר בשביל לחזק את רוחם ואת נפשם ואת החוסן הקהילתי של תושבי יהודה ושומרון לא צריך דווקא לתת עוד מצלמת ביטחון, אלא פרויקט קהילתי, כמו שראית, 2 מיליון לפרויקטים קהילתיים ומרכזי חוסן. מה גם שאחד הדברים הכי קשים, כמוך אורית בטוח יודעת, זה תעסוקה, ומי שחש מצוקה בתחום התעסוקה שלו, אז מטבע הדברים גם המרקם האוכלוסייה הוא קשה, ולכן חיזוק התיירות ביהודה ושומרון הוא נמוך מאשר בשאר חלקי הארץ. חיזוק התיירות, כי אנשים מת יוצאים לעבוד בכל מחיר ובכל מצב, חיזוק התיירות אין משמעותו עוד דיבידנדים לאלי הון או לגרחים כאלה ואחרים, אלא בסופו של יום מקומות תעסוקה ליהודים שגרים ביהודה ושומרון וניצבים מול גל הטרור הכמעט בלתי אפשרי של יולי חוסן קהילתי היה פוגש אותנו במצב אחר לגמרי. כן, אבי בוסקילה, אתה כופר בצורך של תושבי יהודה ושומרון לקבל תוספת תקציב על מנת לחזק את ביטחונם? אני כופר בצורך של מדינת ישראל לקחת כסף ולתת אותו במקום אחד. אנחנו, שמעתי את הציטוט, ויחד עם זאת אנחנו יכולים לזכור שבתום צוק איתן, אם נזכר רגע ביישובי עוטף עזה, המתנחלים קיבלו 13.5 סדר גודל מיליון, לעומת 1.3 מיליון שקיבלו תושבי עוטף עזה. אז אני לא בטוח שהשוואת התקציבים... זאת אומרת, תצטט מקום... מתוך דוח מולד. זאת אומרת, זה ברור. צריך לקחת בפרופורציה את ה... גם אתר וואלה, אתה יודע, אפשר לחלוק על אמינותו. לא רק הרפרנס של ההתייחסות המחקרית לדוח מולד הוא בהתאם. דוח מולד חקר, אתר וואלה... תביא נתון, הכל בסדר, אני מניח שזה תקע. חשוב לציין, כשזה מולד. אני תוהה, יש היום את מתנהלת השבוע, צעדת השוויון. צועדים בראשי המתנחלים. האם לא הגיע הזמן שהם יתייצבו מול המיקרופון ויגידו שהם דורשים השוואת תקציבים לכלל רחבי הארץ? זה מה שהם אומרים, זו בדיוק חלק מה... אני לא שומע, אני רואה את הכסף הזה הולך אליהם, ואני רואה את הכסף הזה הולך את תקציב החרדים שדיברתם קודם, שאליו אני לא אכנס, הוא פחות... לא, גם זה, אבל זה גם כסף שלא הולך, לא הולך לפריפריה, צריך להגיד את האמת. אני נולדתי בגליל העליון, אני נולדתי בגליל העליון, תחת מטחי קטיושות, חדירות מחבלים, עשרות שנים תושבי קריית שמונה החיים, תחת איום ביטחוני, תושבי הקיבוצים בגליל העליון, תושבי מטולה. יישובי עוטף עזה, כולנו מכירים את סיפורי החפירות, המנהרות, כן קונגו, לא קונגו. גם ביקרתי שם בצוק איתן איזה חודשיים. אני לא מכיר כאלה הקצאות תקציביות, ויותר מזה, אנחנו מדברים על החוסן, אז החוסן בגליל העליון והחוסן בעוטף עזה הוא לא פחות חשוב מאשר החוסן של שאר חלקי... של שאר ההתנחלויות, או של ההתנחלויות עצמן. אבל אני רוצה לשאול אותך, יש לך ויכוח עקרוני עם דודי בן ציון על עצם קיומן של ההתנחלויות. אתה חושב שמדינת ישראל בכלל לא צריכה לא לשבת, בוודאי לא ליישב שם. אבל בהינתן שיש שם אזרחים ישראלים, האם הם לא זכאים לכל התקציבים ולכל, אני יודעת, רשת הביטחון הכלכלית על מנת שהם יוכלו להתקיים בכבוד? אני חושב שזה לא סוד שמושקעים תקציבים גדולים מאוד בהתנחלויות. אגב,
כמו בכל חלקי הארץ. תקציבי הביטחון? לא, זה לא בדיוק כמו בכל חלקי הארץ. בדיוק כמו, ואני גם אגיד לך שאפילו פחות, ויש לי מספר נתונים בתחום החינוך, אני מחזיק תיק החינוך. לדוגמה, רגע, לדוגמה, אתה באת מהגליל העליון. רגע, יקירי, אתה באת, אבי יקירי בא מהגליל העליון, אז בואי אני אספר לך שבגליל העליון מוסד על יסודי, חינוכי, מוסד חינוכי על יסודי, מקבל 8% יותר בתקציב שנקרא מוחזקות, ממוסד זהה לו ביהודה ושומרון. מדוע? כי בגליל היום הוא נקרא גם פריפריה וגם ביטחוני, ואצלי רק ביטחוני מופחת. יהודה ושומרון ביטחוני מופחת. אני מקבל פחות. יהודה ישראלי, שבאופרה, רגע, רק שנייה אחת, באופרה, יהודה ישראלי, חייל צהל, לוחם צהל, שנפצע אנוש, לא יכול לקבל יחידת דיור שמקבל כל חייל שנפצע במקומות נוספים יחידת שיקום, ואנחנו צריכים לאסוף, כי יש מורכבות. לומר שאנחנו מקבלים יותר, לא, אבל אי אפשר לומר שמקבלים יותר. אי אפשר לומר שמקבלים יותר. סלח לי, זאת נקודה שהיא לא רלוונטית לדיון הזה. מאוד רלוונטית. למה הוא מקבל פחות? נקודתית לחייל הזה. נקודתית לחייל הזה, הנה אני אומר לך, מדינת ישראל צריכה לדאוג לו. נכון. אני חושב שהוא לא צריך לגור שם, אבל מדינת ישראל צריכה לדאוג לו. מזכותו לבחור. זה הבסיס. נכון. אבל אין בין זה. ולתלמידים, ולקהילות, ולאוכלוסייה, לדאוג לכולם. אין בין זה לבין הדיון הנוכחי שלנו, דבר וחצי דבר. שוויון תנאים. אנחנו דורשים שוויון תנאים. אבי, אני רוצה לפנות אליך שאלה. אולי אתם גם קצת מחפשים את הכסף מתחת לפנס, כי סך הכל מדובר, וזה לא מעט, אבל מדובר ב-70 מיליון שקלים, שמוקצבים להתנחלויות, כן, לא, מבחינת צריכים לקבל, לא צריכים לקבל, זה לא השאלה. הכסף הגדול שלא מושקע בפריפריה, הוא כסף הרבה יותר גדול, זו מדיניות ממשלתית שלא משקיע מספיק כספים בפריפריה. נכון. אולי כל המאבק צריך לעבור במקום, נכון שאתם לא, משלום עכשיו. לא, זה לא תפקידו של אבי. אני צודק מזה, אבי הוא שלום עכשיו. רגע, רק הוא דקה. הוא לא צריך לדאוג לפריפריה. תן לי רק להשלים, אבל יש פה עניין של צדק חברתי, ואתה הצגת את צעדת השוויון. אולי אתם, גם כתנועה חברתית, צריכים גם להפנות את הזרקור לעניין הזה. א', אנחנו, חשוב לומר, מתעסקים בנושא המדיני, ולא תנועה חברתית פר אקסלנס. אני אישית עסקתי לא מעט בנושא החברתי, כאמור גדלתי בגליל, אני מכיר את המצב בגליל, אני יכול למשוך אחורה לתום מלחמת לבנון השנייה, בשביל שנדבר שנייה כמה זמן לקח לפצות את תושבי הגליל, שבתיהם נחרבו, שדותיהם הושמדו, תחת מטחי הקטיושות שנחתו מלבנון, ועד היום, 10 שנים אחרי, עדיין עסוקים בשיקום כזה או אחר של חייהם, כך שהתקציב הזה, שמוקצה די בקלות, בואו נודה על האמת. אבל זו מדיניות הממשלה, זאת ממשלת ימין. זו מדיניות הממשלה, ולכן אני נמצא כאן כדי להגיד... לארגוני השמאל קשה עם העם. זה לא הוגן. לארגוני השמאל, אבי, וזה... צריך פעם אחת לומר את זה בפנים, קשה עם העם. העם בישראל בוחר ימין כבר תקופה ארוכה. אנחנו רואים... אל תיקח את הדיון בשם. לא, לא כל ודאי שלא. העם בישראל זאת הצהרה רחבה מדי. אל תנחס את העם בישראל לעצמך. בתסכול מאוד עמוק של השמאל, תראה, אהוד ברק, ציפי, בתסכול אדיר, תסכול אדיר, כי יש ממשלת ימין, שלראשונה מנצלת את המנדט שמותר לה. ממשלת הימין לא מנצלת את המנדט שלו. בסדר גמור. ממשלת הימין לא מנצלת את המנדט, אחרת היא הייתה מספחת את השטחים. אני בעד שוויון, חשוב לי שהמתיישבים בגליל המערבי ובגליל העליון ובעוטף עזה יקבלו בדיוק את מה שמגיע להם, ואנחנו איתם ראשונים בתור, אבל לא להפלות אותנו. כן, טוב, אנחנו נסתפק בדברים האלה שלך, דוד בן ציון, תודה רבה. אבי, בכל זאת שאלה אחת על התפקיד החדש שאתה נכנסת אליו לפני כמה שבועות, מזכ"ל שלום עכשיו. מנכ"ל. מנכ"ל, במה תהיה, תנהג אחרת מקודמך בתפקיד? מה הם היעדים שאתה מציב לשלום עכשיו בתקופה הקרובה? אני לא יודע אם זה אחרת, אני חושב שזה שונה. ואני לא אומר אחרת בגלל שיש דברים מעולים שקרו בתנועה בשנים האחרונות. אני יותר איש שטח, אני, כפי שדיברנו קודם, מעדיף את השטח על האולפן ברוב המקרים, וזאת משימתי, זה מה שאני עושה בחודשים האחרונים, בחודשיים האחרונים למעשה, הרבה מאוד חוגי בית, הרבה מאוד מפגשים עם אזרחים, כל רחבי הארץ, היינו בגליל, הקמנו תאי סטודנטים חדשים בחודש האחרון, ואנחנו... אני מאוד שמח על ההזדמנות. אם יעבור חוק העמותות, אתה חושב שהתקציב שלכם ייפגע, הפעילות שלכם תיפגע? אנחנו, חוק העמותות הוא
דיון נפרד לחלוטין. אנחנו עוד נידרש אליו בקרוב. אני כן יכול להגיד שהצגנו בוועדה, נדמה לי בהתכנסות האחרונה, את העניין הזה של ממתי סופרים את חוק, את החוק, כי כרגע נוצרה איזושהי סיטואציה שלכאורה רוצים במרכאות לקנוס אותנו על שנים שהחוק עוד לא היה קיים. זה קצת כמו שירצו לתת לי דוח על מהירות שנסעתי לפני 3 שנים. ואני מסכים איתך, זאת ממשלת ימין, היא מתנהלת כמו ממשלת ימין, אבל אנחנו כוח אזרחי שלא בא לוותר על המנדט שלו. עם שאיפות להגיע לכנסת? שלי? כן? לא. כלומר, לפעול מבחוץ, כי ארגון חוץ פרלמנטרי, לא? זו שאלה, יכול להיות שתשנה את דעתך. אולי, כרגע לא. אבל אנחנו ניפגש פה, אני מקווה. אבי בוסקילה, תודה רבה לך שבאת אלינו עכשיו.